זה קרה לפני כחודשיים וחצי. ברוך, בן 40, חש ברע, הרגיש שעוד רגע הוא הולך להתעלף, והתקשר לאשתו חגי. אתה זוכר משהו? לא, כלום. אני זוכר שהתקשרתי אליה, שאמרתי לה אני מרגיש לא טוב, ותגיע הביתה. היא הלכה להוציא את הילד מהגן, וזהו, מאז אני לא זוכר כלום. חגית מהרה הביתה, מצאה את בעלה שרוע על הספה ללא הכרה לאחר שלקה בדום לב, ומיד התקשרה למדה. כך זה נשמע בזמן אמת. אני צריכה דחוף, דחוף, מגן דוד. מגן דוד, דחוף. באיזה עיר? אשדוד. ואני לא מגיב, מתחננת. וכמה בעלך? בעלי בן 40, מתחננת. תלכי רגע, אליו, תראי אם הוא נושם. קוק. אני לא רואה. אני לא רואה, כולנו לא נושם. הוא לא נושם בכלל? כולנו לא נושם, בבקשה. תקשיבי לי רגע, אמבולנס כבר יצא אלייך. אמבולנס יצא אלייך. חגית, בת 35, מנהלת חשבונות שאין לה שום הכשרה רפואית, הייתה מבוהלת. לרגע נדמה היה שהיא מאבדת את העשתונות. איפה הוא נמצא על הרצפה? הוא נמצא על הספה. תקשיבי רגע, תוריד אותו על הרצפה. אני אוריד אותו על הרצפה? כן, תוריד אותו על הרצפה. אמא, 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 אני עוד עם תינוק על העדן? תוריד אותו קודם כל את התינוק. שים אותו בלוז. אתם בטח כבר הבנתם שלסיפור הזה יש סוף טוב. חגית לא איבדה את קור הרוח שלה, ברוך בעלה ניצל. היום הם נפגשו לראשונה עם הצוות של מד"א. שלום. שלום. אני מירב, חובשת שהדריכה אותך בטלפון. אה, אני נאור. את לא מבינה. איזה יום זה היה. תכף נחזור למפגש המרגש הזה, אבל לפני כן, הנה קטע נוסף מהתיעוד הנדיר. תגיב לי, מאמי! קוק! קחי את היד שלך, קחי את כף יד שלך, שימי את כף יד שלך אחד על השנייה, ותתחילי לעשות עיסויים. במרכז בטח הזה, בין קו הפתמות שלו, תתחילי לעשות עיסויים. תשימי כף יד אחת על השתיים ותתחילי לבצע עיסויים. אני עושה. אמבולנס יצא לך, אל תפסיקי. חגית נשמעה להוראות בטלפון של מירב ממדה, ולא הפסיקה לרגע. היא פשוט, היא לא איבדה את העשתונות, היא התחילה. והיה לי ילד שהיה פה, שראה את כל זה. ובאמת, השלב הזה זה היה, אני חושבת, לדעתי, ממש 4 דקות. מדובר ב4 דקות קריטיות. אם חגית לא הייתה מתפקדת, אספקת החמצן למוחו של ברוך הייתה נפסקת. אני לא רצת, אני לא... תקשיבי, תמשיכי בלחיצות, תספרי. תספרי לחיצות, נעשה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. תפתח להם, אמא. תמשיכי לעשות לחיצות, לא להפסיק. תגיב, קוק, קוק, תענו, קוק. תמשיכי לעשות עיסויים. את לא מפסיקה, נכון? לא. יופי, תמשיכי לעשות עיסויים. תמשיכי לעשות עיסויים, תמשיכי. וזה הרגע שבו נאור הפרמדיק של מד"א לקח פיקוד על ההחייאה ופינה את ברוך לבית החולים קפלן ברחובות. במשך 17 יום הוא היה מונשם ומורדם עד שהתעורר. אני רוצה להגיד, מי שהציל את החיים שלך זה לא אני. נכון, זה אשתך. זה אשתך. אמנם בסיוע שלנו, אבל זה אשתך. כל פעם שאני מאבד את זה, זה אמר לי 1, 2, 3. ואני אומרת להזביא אותך מסוים. כך נראה בזמן אמת הרגע שבו אדם לוקה בדום לב, כפי שדיווחנו על כך בכתבה על אירוע אחר לפני 4.5 שנים. גם אז, כמו במקרה של ברוך וחגית, פעולה מהירה של אנשים שהיו במקום הציל החיים. החייאה שבוצע על ידי אשתו של מר ברוך בעצם הצילה באופן מעשי את חייו, מאחר והיא גרמה לכך שהדופק ולחץ הדם חזר מספיק מהר על מנת שלא ייגרם נזק מוחי. הסיפור של ברוך וחגית האמיצה ממחיש עד כמה חשוב להישמע להוראות של מד"א בנוגע למתן טיפול ראשוני עד להגעת האמבולנס, שגם אם יגיע מהר, במקרים רבים זה פשוט לא יספיק. מי?